לחיות, לגדול בידיים טובות. שלום לגן ולכיתה א'. רוצים לשמוע סיפור אמיתי על התחלה חדשה? ביום הראשון בכיתה א', נכנסתי בהתרגשות לכיתה. בחרתי מקום לשבת וחיכיתי למורה. המורה נכנסה וברכה לשלום והוציאה מחברת גדולה בצבע אדום. מתוך המחברת היא הקריאה שמות. חיכיתי וחיכיתי, אבל היא לא קראה בשמי. וכשסגרה את המחברת, נבהלתי, היי, מה איתי? מה שמך? היא שאלה בחיוך. וכשעניתי, היא דווקא צחקה. אתה? אתה בכלל עומד בכיתה השנייה. שתהיה לכולכם שנת לימודים מוצלחת. ארנבון מתוקי שלי, הנה סיימון, ארנבון קטן שלי, בואו נשחק! סיימון! אני לא רוצה ללכת לבית הספר. סיימון, תורי סיימון, תמסור, סיימון, אני מוכן. שלך אדם! וואו! גול! היי, אלופים, בואו הביתה. הגיע הזמן לישון. מה? כבר? כן, סיימון. מחר היום הראשון שלך בבית הספר. יש לך לימודים מחר, סיימון. מה? אין סיכוי. לילה טוב, סיימון. שינה ערבה, ארנבון. לא רוצה ללכת לבית הספר. אבל זה יהיה לך כיף. תהיה לך סופר מורה. סופר מורה? ברור שכן. מה? אין סיכוי. ותכיר המון חברים חדשים. מה? אין מצב. באמת, אל תדאג. יהיו שם חברים חדשים ואתה תלמד המון דברים ותעשה שם כיף חיים. לילה טוב, סיימון. לילה טוב, סיימון. אמא! אתה בסדר, סיימון? לא רוצה ללכת מחר. זה יהיה נורא. תרגע, סיימון. אתה יודע, יכול להיות כיף בבית הספר. אין מצב. קדימה, תאכל ארנב קטן. הולכים לבית הספר. לא רוצה. קדימה, בוא נלך. אני לוקח אותך. אל תדאג, סיימון. יהיה נהדר. זה לא יהיה נהדר בכלל. באמת, ארנבון גדול. הכל יהיה בסדר. קוראים לי פטרישה, ואני עומדת להקריא את השמות שלכם כדי להכיר אתכם. סופי? שלום, סופי. תיאודור? כן, זה אני. אני כל כך חושש. היי, אני הכי פחדן. אין סיכוי, אני פחדן הרבה יותר ממך. מה? אין מצב. סיימון? כן, זה אני. שלום, סיימון. פרדיננד. כן, זה אני. קוראים לי פרדיננד. איך! האוכל כאן ממש ממש מגעיל. סלט נבטים? זה ממש מגעיל. ילדים, סיימו את מה שבצלחות, כי יש מוס שוקולד לקינוח. מוס שוקולד? גדול! גמרתי! אפשר לקבל מוס שוקולד, בבקשה? מובן שאפשר. אני אביא לך את הכינוח מיד. וואו, תראה! יש לו כדור! היי, תמסור הנה! כן, שלך!
גול! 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 כן, זה היה סופר גול! תודה. כן, נגיחה גדולה. קוראים לי סיימון. ואני לו. ולי קוראים מאמדו. היי, קוראים לי פרדיננד. אולי נשחק כדורגל ביחד. יש! או, זה יפה מאוד מה שציירת, סיימון. תודה. המורה, את יודעת למה יש שתי אצבעות, עין אחת, והוא תמיד נחמד? לא, אין לי מושג. שתי אצבעות, עין אחת, זה אני! השיעור כמעט נגמר, ההורים שלכם יגיעו בקרוב. שלום, באנו לסיימון. סיימון, צריך ללכת הביתה. מה? כבר ללכת? אין מצב. צריך ללכת לבית הספר. סיימון, זה אמצע הלילה. מה? התעוררתי בבוקר לפני השעון. מרוב התרגשות לא הצלחתי לישון. ואמא הלבישה אותי וסיפרה שגם היא הייתה פעם קטנה. וגם היא פחדה ביום הראשון בבית הספר שלה מזמן. אבל היא התגברה על הפחד עד שהפך לקטנטן. אבל אני לא קטנטונת, אני גדלה כל שנה. ואני כבר כמה ימים הולכת לגן של צביה. אנחנו גרים קרוב לגן, ואני אוהבת ללכת בבוקר יד ביד עם אמא. כשאנחנו מגיעות לגן, אני תולה את התיק שלי במקומו. אני נפרדת מאמא בנשיקה, ורצה להגיד שלום לצביה הגננת. את המוצץ אני משאירה במגירה. הגן שלנו גדול ויש בו הרבה ילדים. את הבוקר התחלתי בביקור בגינה.
רותם עשתה לגינה קצת אחרת. כמה ילדים בנו מקוביות ארמון נהדר לחיות. יש ילדים שאוהבים לשחק ביחד, ויש שאוהבים לשבת ולקרוא בעצמם. אני אוהבת מאוד לעשות כביסה. נדב, שי ואני עשינו לנו נעליים מקוביות. במיוחד אני אוהבת לעשות דברים עם תמר. צבי הגננת שלנו. כשאני מציירת, אני אוהבת שצביה יושבת לידי. במשחקי מעגל אני משתדלת לשבת קרוב קרוב אליה. היום שיחקנו מסירות ושמות. אחר כך שיחקנו משחק זיכרון. לפעמים צביה ממציאה לנו משחקים מצחיקים. בארוחת צהריים, תמר ואני תמיד יושבות ביחד. אנחנו נורא רעבות. כשאני עייפה, אני הולכת לי לשחק לבד בפינת הבובות. עכשיו אני יושבת לי פה ומנסה להרגיע את מצמוצית החתולה. מזכירה לי קצת את רוני אחותי, היא בוכה כי היא רוצה את אמא שלה, ואני אומרת לה שהיא מאוד מעט תבוא, כי ההורים, אמא, אמא שלי הגיעה. היום עבר כל כך מהר, הנה כבר צהריים והולכים הביתה. אמרנו שלום לצביה. אני כבר יודעת, תמיד בסוף היום ההורים באים לקחת את הילדים הביתה. אני מחכה כבר למחר. צבי אמרה שמחר יש לנו יום של בלונים בגן. ללכת כבר לגן. אני הכי מתגעגעת בגן לעידן. אני מסי כבר מהחופש. אני בגן, אז אני רוצה שהגננת תוביל אותי לתוך הגן. אבל היא לא עושה את זה. כמו שכולם יודעים, בבית הספר יש המון ילדים. בוקר טוב, צוק. בוקר טוב. זה מנו, השומר, שאתם כבר מכירים. ראיתם איזה מדים מיוחדים יש לו? מה שלא כולם יודעים, זה שבבית הספר יש גם המון מבוגרים. בוקר טוב, צוק. בוקר טוב. זאת ציפי, המזכירה. היא תמיד ממהרת נורא. בוקר טוב. זה ליאור, המורה להתאמנות. הוא תמיד לובש בגדי ספורט. בגלל זה, בגלל כל המבוגרים שבבית הספר, הכנתי את הציורים האלו על הלוח פה. אלו בעלי התפקידים שבבית הספר. זו המנהלת. היא אחראית על כל העניינים, והשם שלה מתחיל לפעמים בגברת. זו ציפי המזכירה. הציור שלה לא כל כך הצליח לי, כי מאוד מאוד קשה לצייר טלטלים. ציפי עוזרת למנהלת לארגן את העניינים בבית הספר.
את ליאור המורה להתעמלות כבר הכרתם, ויש עוד מורים שמלמדים רק מקצוע אחד. הנה, המורה לאומנות והמורה למוזיקה. ואלו המורות המחנכות. לכל כיתה יש את המורה שלה. בהתחלה זה יכול לבלבל כל המבוגרים האלו, אבל לאט לאט מכירים וזוכרים את כולם. והכי חשוב, הכי חשוב זה להכיר בהתחלה רק מורה אחת, את המחנכת שלכם. מיכל! שלום צור. מיכל היא המחנכת שלי, ואותה אני מכיר וזוכר מהיום הראשון שלי בכיתה א'. נכון. בהתחלה מספיק להכיר רק מורה אחת. היא תעזור לכם בהמשך להכיר את יתר המורים. הנה, תראי. איזה יופי. רגע, אז מי מהם זו אני, צוק? אותך אני מכיר וזוכר, אבל שכחתי לצייר. רוצים לשמוע סיפור אמיתי על התחלה חדשה? ביום הראשון בגן הייתי קצת לחוצה, אז לפני שאימא נפרדה היא הבטיחה שבארוחת 10 מחכה לי הפתעה. כל הבוקר עבר עליי בציפייה וניסיתי לדמיין מה ההפתעה. כשהגיע הרגע והגננת אמרה בתיאבון, הוצאתי את הכריך בחיפזון וליד הכריך הייתה מעטפה קטנה ובתוכה לבבות מנייר שאימא צעירה וגזרה בעצמה. אימא, תודה. בזכותך היום הראשון היה נפלא. שתהיה לכולכם שנת לימודים מפתיעה מלאה בלבבות.
קיבלת מכתב. בשבילי? מכתב? שמך רשום עליו. וואו, ממי זה? יש רק דרך אחת לגלות. פתח אותו. מה כתוב כאן? כתוב, נחש מי מוזמן לכיתה א' של הגברת צ'יקה בבית הספר היסודי. אני מוזמן. אני יכול ללכת? כן, טימותי. הגיע הזמן ללמוד. עכשיו? מחר, אחרי שתקום מהשינה. לא טוב. טימותי, מה בדיוק אתה עושה? אני חושב מה ללבוש ביום הראשון של בית הספר. לא זה. לא. ולא זה. אוף. לא, לא, לא טוב. מחפש משהו מיוחד? כן. אולי סרבל? וואו! תפרתי אותו במיוחד. מושלם. תודה, אמא. מחברת חדשה, עפרונות חדשים וסרבל חדש. ומחר יהיה יום חדש. כדאי לך לשכב לישון שלא תרדם באמצע השיעור. לילה טוב, חלומות פז. לילה טוב, טימותי. עכשיו כבר מחר? טימותי. מעניין מה יקרה מחר. אין לי סבלנות. האוטובוס לא יגיע מהר יותר אם תסתכל דרך החלון. הוא כאן! הוא כאן! יוהו! להתראות! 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 להתראות, בן. איזה כיף! אמא! מה קרה, טימותי? אני לא מכיר אף אחד. אתה מכיר. דוריס תהיה על האוטובוס. דוריס. שיהיה יום נפלא. היי, טימותי. אני הנרי, הנהג של בית הספר. היי, הנרי. ילדים, ברוכים הבאים לבית הספר. שלום! אנחנו הולכים ליהנות.
שלום, קוראים לי גברת שיקה, ואני המורה שלכם. שלום! הדרך הכי טובה לעשות היכרות היא לשיר את השיר שלי. להזדרז ילדים, מעגל, משולש, ריבוע, תמצאו לכם מקום. איזה כיף. נתאסף ונתיישב, לא חשוב עכשיו על יד מי. כאן כולם דומים עם שמות שונים, וביחד נלמד, נשחק ונצחק. יום ראשון כולם ביישנים, אבל זאת רק ההתחלה. יום חדש מתחיל כאן, יום של הפתעות. הכל יכול לקרות כאן, ונתחיל בשמות, וזאת רק ההתחלה. טימותי. פרנק. צ'רלי. יוקו. פרנק. נורה. קלוד. דוריס. גרייס. פריץ. לילי. יום חדש מתחיל כאן, יום של הפתעות. הכל יכול לקרות כאן, יש הרבה מה ללמוד, וזאת רק ההתחלה. אני בטוחה שתהיו חברים טובים. עפרונות יפים, יוקו. תודה, אתה יכול לצייר בהם. גם לי יש עפרונות חדשים, נהיה שותפים. מאוד מדויק. כל הכבוד, קלוד. גם אני אצייר את בית הספר. תלמד, תימותי. אף אחד לא לובש סרבל ביום הראשון בכיתה א'. צחצחת שיניים? כן. רוצה סיפור? לא. טימותי, משהו מדאיג אותך? לא לובשים סרבל ביום ראשון של בית ספר. או מותק, אז תלבש מה שאתה רוצה. מה דעתך על הז'קט החדש? מושלם, כמו שיש לקלוד. טימותי, ג'קט יפה. רוצה לשחק? תודה. איפה קלוד? היי, קלוד, חכה. היי, קלוד. שלום. טימותי, לא לובשים בגדי חג ביום השני בבית הספר. שלום חמוד, איך היה היום? לא חוזר לשם. למה? לא לובשים בגדי חג ביום השני בבית ספר. זה לא נורא חמוד, מחר תוכל ללבוש משהו יומיומי, בדיוק כמו כל הילדים. טימותי!
הוריס. היי, צ'רלי. היי, יוקו. מה דעתכם על החולצה? הייתי אומרת שכבר ראיתי אותה קודם. וואו, יש לך חולצה כמו שלי. לא, לך יש חולצה כמו שלי. למעלה! יופו, זהירות! תפסתי, תפסתי! לא, אני תפסתי. תפיסה יפה, קלוד, תמסור אליי. לא, אליי! אתה בסדר? הקלוד הזה הוא כזה שוויצר, והוא חושב שהוא יודע כל דבר. כן. רוצה לבוא אליי אחרי בית הספר? כן. נשחק תופסת? בטח. אתה התופס. איזו מילה מסתיימת באות בית? האם המילה צבי מסתיימת באות בית? לא. אולי המילה ינשוף מסתיימת באות בית? לא. האם המילה מספריים מסתיימת באות בית? לא. המילה כלב מסתיימת באות בית? כן, המילה כלב מסתיימת באות בית. כלב, בית. ג' איזו מילה מסתיימת באות ג'? האם המילה קיפוד מסתיימת באות ג'? לא. אולי המילה עץ מסתיימת באות ג'? לא. האם המילה לחם מסתיימת באות ג'? לא. המילה דג מסתיימת באות ג'? כן, המילה דג מסתיימת באות ג'. דג, ג'. כמה כובעים יש כאן? בואו נמנה ביחד. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה. יש כאן שישה כובעים. ועכשיו, אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה. גם עכשיו יש כאן שישה כובעים. שלום, כיתה א'. קוראים לי עידן. וזה הגן שלי. שלום. אני כבר גדול. אני אפילו עולה בשנה הבאה לכיתה א'. אז היום אני וכל הילדים הבוגרים מהגן הולכים עם דינה הגננת לבקר בבית הספר. כשהגענו לבית הספר, פתאום הרגשנו קצת פחות גדולים. כי בחצר שיחקו ילדים ממש גדולים, מכיתות ה' ואפילו מכיתה ו'. בית ספר זה מקום לילדים גדולים באמת. אפילו הברזיות פה הם בגובה של ילדים גדולים.
גם העצים פה גדולים מאוד. וחצר ענקית. וגם אולם ההתעמלות. איך אני אמצא את הכיתה שלי? יש פה המון קומות, והרבה מאוד כיתות ומדרגות. פתאום, קצת פחדתי להיות במקום גדול כל כך. ואז ראיתי את אחותי. היא בכיתה ו' והיא תורנית הפסקה. הנה ליאת וגלי, שהיו בשנה שעברה בגן שלי, ועכשיו הם כבר בבית הספר. אז בית ספר הוא גדול, אבל לא כל כך. וזאת המנהלת של כל בית הספר. המנהלת מברכת אותנו, ואומרת שהיא כבר מחכה שנתחיל ללמוד פה. ואנחנו מחכים לכם ושמחים מאוד ששנה הבאה אתם תהיו חלק. חברים שלי מכיתה א' חילקו לנו עיפרון ומחברת במתנה. חבל שצריך כבר ללכת. הלוואי שמחר תתחיל השנה הבאה, ואז אלך לבית הספר. עיפרון. האם זה bottle, pencil או computer? עיפרון באנגלית זה pencil. Pencil. עכשיו תגידו אתם. Pencil. יפה. עיפרון באנגלית זה pencil. לפעמים, כשאני נמצא בכיתה הרבה זמן, מתחשק לי פתאום שכבר תהיה הפסקה, כי זה לא קל לשבת כל כך הרבה זמן בכיתה ולהקשיב למורה. אבל אני יודע שאני חייב לשבת יפה, כי זה מה שאני צריך לעשות. צוק, תתרכז. אני מבקש ממך לשבת כמו תלמיד. טוב. שכחתי להגיד לתומר שיושב לידי שהיום יש חוג כדורגל בארבע. אני חייב להגיד לו, אחרת אני עלול לשכוח. אבל אסור לדבר באמצע השיעור. אני כבר ילד גדול, ואני צריך לדעת להתאפק ולחכות להפסקה, גם אם זה משהו חשוב מאוד. אני יודע. אני אכתוב את מה שאני צריך להגיד לתומר על דף קטן, בקיצור, רק כדי לא לשכוח, ואחרי השיעור אני אגיד לו. תומר, תומר! נזכרתי במשהו שאני חייב לספר לך, אבל אני אספר לך אחרי השיעור. צוק, אתה לא שקט וזה קצת מפריע. אתה רוצה להסביר לי מה מציק לך? זה בסדר, המורה. אני יכול להגיד לתומר בהפסקה. אוקיי. אז עכשיו תעתיק את הצורות כמו כולם. פתאום אני צריך לצאת לשירותים, כי שכחתי ללכת לפני השיעור. לא נורא, אני יכול להתאפק. זה לא נעים להפריע למורה באמצע. בגן... היה מותר לצאת לשירותים מתי שרק רוצים, אבל בבית הספר זה שונה. האמת היא שאני מרגיש שהיום יותר קל לי להתאפק מאשר שהייתי בגן. צוק, אני הערתי לך כבר כמה פעמים, אני מבינה שעכשיו קשה לך להתרכז, אז בבקשה תצא החוצה, תתרענן ותחזור לכיתה. לפעמים, מה שהכי חשוב זה מורה שמבינה אותך.
לפעמים כשממש קשה להתרכז, כדאי לבקש מהמורה לצאת לרגע ולהתרענן, ואז חוזרים לכיתה מרוכזים פי מאה. ככה גם אני רגוע, וגם המורה רגוע. וזאת גם ההזדמנות לרוץ לשירותים. ביי. מחדד בעיפרון בתוך קלמר, והחופש הגדול שכבר נגמר. תיק גדול חדש שהוא רק בשבילי, כיתה א' שלי. כבר מכיר כמעט את כל האותיות, וסופר עד עשר בלי שום בעיות. העולם כולו שמח בשבילי, כיתה א' שלי. כיתה א' מכל הכיתות, כי אין בעולם עוד כיתה שכזאת. כיתה א' שלום, הולך לבית ספר היום. שולחנות וכיסאות בשני טורים, וגם לוח שכתובות עליו מילים, מדבקה על החולצה, תראו את שמי, כיתה א' שלי. נשיקה ועוד חיבוק מההורים, מהגן שלי סופר שני חברים. המורה תשלח חיוך רק בשבילי, כיתה א' שלי. כיתה א' מכל הכיתות, כי אין בעולם עוד כיתה שכזאת. שלום, הולך לבית ספר היום. בסוף הלימודים ליד הגן, אני ואבא עצרנו ככה סתם. נשארתי לשחק ולהגיד שלום, אני